הופק על ידי רשת עושים היסטוריה. מתקפות סייבר על מוסדות מדינה בעלי חשיבות קריטית כמו בתי חולים הפכו בשנים האחרונות לסכנה של ממש. כבר לא מדובר רק על תסריט אפוקליפטי של חוזי שחורות או התפתחות היפותטית שדנים בה בחדרי חדרים. זה קורה. בחודש אפריל 2020 למשל, עם התפרצותו הראשונית של משבר הקורונה, הותקפו מערכות מחשוב בבתי חולים ומכוני מחקר בצ'כיה, וביניהם מעבדת הקורונה בבית החולים האוניברסיטאי של העיר ברנו, מן המעבדות המרכזיות בצ'כיה. ההתקפה שיתקה את המעבדה ויצרה מצב חירום. לעזרת הצ'כים בא, לצד גורמים אחרים, גם מערך הסייבר הלאומי של ישראל. וזאת הייתה רק הקדמה בשבילו. כשנה וחצי אחר כך, ביום רביעי, ה-13 באוקטובר 2021, מצא את עצמו מערך הסייבר הלאומי מתגונן בפני התקפה שכוונה כבר אל בית חולים ישראלי. בית החולים הלל יפה בחדרה. הייתה זו התקפה ראשונה מסוגה בארץ, והיא שיתקה את בית החולים לימים ארוכים. מה קרה שם? איך התפתח המשבר? וכיצד הוא נפטר לבסוף? אליאב נורי הוא ראש מחלקת הכוונת המשק במערך הסייבר הלאומי. אליאב הוביל את הטיפול בשטח במשבר הזה, והוא האיש שמכיר את פרטי האירוע אולי יותר טוב מההאקרים עצמם. אליאב שיתף אותנו במחשבות, בפעולות ובמסקנות שעולות מן האירוע המפחיד הזה, שהסתיים בסופו של דבר על הצד הטוב ביותר. שמענו ממנו גם בכלל על התפקיד המרתק שלו במערך הסייבר ועל מה שמשך אותו אליו. אני בועז לוי, ואתם מאזינים ומאזינות למזוודות שחורות, סדרת פודקאסטים בשיתוף מערך הסייבר הלאומי. היי אליאב. אהלן, מה העניינים? בוא נתחיל דווקא מהיום הולדת שלך. אז קצת לפני 7 בבוקר, אתה מקבל טלפון, ואתה בטוח שרוצים לברך אותך מהעבודה. כן, אתה מקבל טלפון ביום הולדת, אתה עונה בצורה הכי טבעית, והוא אומר לך בוקר טוב, אני אומר לו בוקר טוב, והוא אומר לי, תקשיב, יש אירוע משמעותי, קשה, בהלל יפה. הפתעה לא נעימה. אז ככה זה מתחיל, זאת הכניסה אל האירוע בעצם, טלפון, במקום יום הולדת, אתה צריך להגיע לאנשהו, איך אתה צריך להגיב ברגע הזה, מה בעצם אתה עושה? ברגע הראשון זה הלם מוחלט, גם שלי. זאת אומרת, 7 בבוקר, קצת לפני, אתה בדרך לעבודה, אני עוד במחשבות על ההוגה שאני אסוף בדרך מאיפשהו, ופתאום אתה מבין שכנראה שסדר היום הולך להשתנות. הגעתי למשרד, ושם הדברים כרגיל, העסקים כרגיל. ואז אני מעדכן את הממונים, את השותפים, ופתאום כולם נופל לסימון. צריך לצאת לשם, לתת יד, לטפל, להבין מה קורה. זה עניין מהותי, בסוף זה בית חולים. ולקח חצי שעה להתארגן. ויצא לו לדרך. מה האינפורמציות הראשונות שמקבלים במצב כזה? מה יש לך ביד? אתה מקבל אינפורמציה מאוד מאוד מצומצמת. יש לנו הצפנה בבית החולים, מחשבים, שרתים, יש צוותים של משרד הבריאות, של בית החולים בדרך לשם, וזהו. ערפל קרב, אתה יודע שנפל דבר, אתה לא לגמרי מבין עד שאתה לא מגיע בפועל לשם, מסתכל לאנשים בעיניים, מבין בכלל עד כמה עמוקה הפגיעה הייתה. אתם עוד לא יודעים עד כמה זה משמעותי בעצם, זאת אומרת, יכול להיות שזה עוד משהו שאפשר לפתור אולי בכמה שעות, יש מצב? תראה, כל הזמן יש תקיפות, וכל הזמן הנתקפים, הקורבנות, מרגישים שחרב עליהם עולמם, ולכן באיזשהו מקום אנחנו כבר נהיים כחושים. אבל כשאתה מגיע לשם ואתה רואה את המבט בעיניים, את הזיעה הקרה על הפנים שלהם, כשאתה מבין מה מידת הנזק שבפועל קרתה,
פשוט אנחנו מבינים שאנחנו עומדים בפני משהו שעד כה בישראל לא נתקלנו בו. שמענו על דברים שקרו בעולם, קראנו המון המון חומרים ועדויות ממקומות אחרים, אבל להגיע למצב בישראל שבית חולים שנותן שירות אני מניח לחצי מיליון איש, פשוט עצר לחלוטין. וזה אירוע מאוד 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 מורכב, מאוד מאוד פשוט, וכמו שאמרתי, בפעם הראשונה שאתה נתקל בזה, זה באמת שוק, נתקל לזה איזה קרב כן. אפילו. קודם כל אתה פוגש המון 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 אנשים, שכולם מנסים לייצר איזשהו תהליך של המשכיות. בית חולים זה מפעל, צריך לעבוד 24/7, ויש חולים, ויש מטופלים, וצריך לתת להם מענה. אז כל אחד ברמה שלו נותן את המענה. בית החולים התחיל לעשות פעולות של עבודה במשבר תקשורת. דבר שתורגל שנתיים קודם יחד איתנו, ומתחילים לעבוד בצורה ידנית. אם זה להתחיל לתשאל את החולים, את המשפחות ואת הרופאים ואת המשמרת האחרונה, מה היה שם, מה הטיפול שניתן, מה מצבו של החולה, וברמה יותר רחבה, התחילו להסיט חולים מהבית חולים הזה לבית חולים אחר. זאת אומרת, לא נכנסו חולים שאינם, מה שנקרא, נדרשים לטיפול דחוף. אבל בוא נבין, מה בעצם אין במצב הזה? אנחנו מדברים כבר כאילו אנחנו יודעים מה הנזק. מה קורה בפועל? ממש הכי בתכלס. אז אתה מגיע ואתה מבין שאין את המערכות לניהול המרכז הרפואי. במרכז רפואי, בבית חולים, ישנן מערכות, למשל, מערכת שנקראת נמר, שהיא בעצם באמצעותה מנהלים את תעודת הזהות של החולה. המדבקה שיש לחולה מופקת שמה, והיא מפנה לתיק הרפואי שלו, לבדיקות המעבדה שלו. כל אחד מהריסורסים שקשורים בחולה, לטיפול שלו. ואין את הדבר הזה, זה פשוט לא עובד. אז אתה, בית חולים מאוד מאוד קשה לו להתנהל בצורה הזאת. כן. משותק. ישנן את המעבדות שפשוט יצאו מכלל שימוש. המערכות שמפענחות את בדיקות המעבדה פשוט לא עובדות. הן לא זמינות. כל ההיסטוריה הרפואית של המטופל לא קיימת פתאום. ניהול תורים לא עובד. החניון וואלה. בסוף מנועל על ידי איזושהי מערכת ממוחשבת. גם הוא צריך עכשיו לעבור ולחלק מה שנקרא מדבקות עם שעת הכניסה ושעת היציאה, כי אפשר להפיק את הפתקית. המון המון דברים, פתאום אתה מבין ברגע אחד עד כמה אנחנו תלויים בדבר הזה שנקרא מערכות מידע. עד כמה אנחנו מסתמכים עליהם בצורה כמעט אבסולוטית, בכל תחום. כמובן מאליו שפשוט זה שם. כמובן מאליו שזה פשוט שם, אבל זה לא שם. פתאום זה לא שם, פתאום זה חסר. פתאום אתה צריך לעבור למוד של בית חולים שדה. מערכת נמר שהזכיר אליאב, ראשי תיבות של ניהול מרכזים רפואיים, היא מערכת ממוחשבת שפרוסה בעשרה בתי חולים ממשלתיים. מדובר בפרויקט שהתחיל לנוע בסוף שנות ה-90 והוקם ממש בתחילת שנות ה-2000. מדובר באחת ממערכות המחשוב הגדולות והמורכבות שנבנו במימון ממשלתי, והיא מבוססת על פלטפורמת סאפ. ההתקפה באוקטובר 2021 הצליחה לשתק אומנם את בית החולים מילל יפה, אבל בפועל בוצעו באותו זמן ניסיונות רבים לפרוץ במקביל גם לבתי חולים אחרים בארץ, רובם ממשלתיים עם פוטנציאל פגיעות גדול. הניסיונות האחרים נבלמו. פרופסור נחמן אש, מנכ"ל משרד הבריאות בזמן התקיפה, קיים פגישה מיוחדת שבה ביקש ממנהלי בתי החולים שיגלו ערנות מקסימלית. כמו כן, הם התבקשו להדפיס את כל החומר הקריטי שנדרש כדי לטפל בחולים. מעין הכנה לקראת תקיפה נוספת אפשרית, שעלולה הייתה לשתק עוד מערכות ממוחשבות. נציין שהם קיבלו החלטה, לענת בית החולים, לעבור למוד של בית חולים שדה, מהר מאוד. ואם
מרגע התקיפה ועד הרגע שהם חזרו לעבודה בתצורה מינימלית, אבל חזרו לעבודה, לקח 4 שעות. אתם כבר שם, אתה כבר נמצא שם. אנחנו כבר שם. זה רק מדגיש את החשיבות של ההיערכות לקראת מקרה כזה. היו תרגילים בעצם מקדימים איכשהו שאפשרו את היכולת לפחות לחשוב מה עושים במצב כזה. אז לפני 2 בערך, אני אישית נכחתי בתרגיל שהובל על ידי מנהל בית החולים ומשרד הבריאות, ושם הם סמליצו בדיוק את האירוע הזה, שאין מערכות מידע, שיש תקיפה. ובאמת באמת הם פיתחו מה שנקרא את המודעות, אבל גם את סדרי הפעולות הנדרשים כדי לאפשר את הרציפות העסקית. האם זה מספיק לאורך זמן? אז בטווח הזמן הקצר זה מצוין. אבל אני חושב שאם בית החולים לא היה מצליח להתאושש, ולעשות את הפעולות המיידיות שהם עשו, ולעבור צורה מהר מאוד, הוא פשוט היה נסגר. אז אנחנו נמצאים בשעות הראשונות, אתם שם, הם עוברים לאיזה מוד עבודה אחר, מה אתה צריך לעשות? מה התפקיד שלך בסיטואציה המאוד קשה הזאת? אז קודם כל צריך להבין ברמה הטכנולוגית עד כמה הנזק. מבינים שיש פריצה? מבינים שזה מישהו מבחוץ שמנסה להשיג משהו? מבינים שזה מישהו שלא אוהב אותנו. תראה, זה מערכות מחשוב, תקלות יכולות לקרוא בזדון, או בתקלות אנוש. צריך להבין מה מידת הנזק. צריך להבין, כמערך סייבר, מה היה נקודת החדירה, מה היה וקטור התקיפה. ולשם כך מתחילה להתנהל חקירה, בניצוחה של יחידת הסייבר המגזרית במשרד הבריאות, ובהכוונה שלנו. צריך להבין האם כל המחשבים מוצפנו, האם כל השרתים, מה הם אותם מערכות שדווקא לא הוצפנו. מה המשמעות של הצפנה בהקשר של פריצה כזאת? הצפנה למעשה, אני יכול לדמות את זה לבן אדם במוות קליני. המידע נמצא שם במערכת, אבל אתה לא יכול לגשת עליו. אתה צריך להיות תלוי עכשיו בחסדיו של התוקף, שייתן לך את הגישה, ייתן לך את המפתח, או ייתן לך איזשהו רמז כדי שתשחרר את המידע. משמעות של מערכת מידע מוצפנת היא כאילו שאין מערכת מידע. ואנחנו מבינים, ככל שהדקות חולפות, שבאמת התקיפה וההצפנה שהייתה בבית החולים היא מאוד מאוד רחבה. כמעט כל יחידות הקצה, כל המחשבים, כמעט כל השרתים. אז בואו נמשיך עם היום הזה. איך היום הזה ממשיך להתנהל? מה המטרות מבחינתך? איך אתה רוצה לסיים את היום הראשון הקשה, אז היום ההולדת שלך? אז מעבר לזה שאני רוצה לחזור הביתה, אני רוצה לעשות עצירה של המתקפה. יכול להיות שעדיין מתנהלת בעצם. יכול להיות שעדיין מתנהלת. והדבר השני, אני רוצה להבין, באמצעות זה שאני מבין מי הוא, מה הוא, באיזה כלים הוא ישתמש, יכול להיות שאני אוכל מאירועי עבר לבוא ולתת איזשהו מענה לבית החולים. להשתמש בידע קודם שלי, אודות תוקפים וטכניקות תקיפה ומזהים שקיימים אצלנו במערך הסייבר, לתת להם לנסות ולהשתקם. ולמעשה, התחיל מאמץ חקירתי על כל מה שניתן. מערכת הפיירול, להבין מאיפה הגיעה התנועה, להבין את מערכות הקבצים שיש בתוך מה שלא הוצפן, האם הייתה גישה או לא הייתה גישה. מערכות הגישה מרחוק, אנחנו בעידן קורונה, בתי חולים, גם הם עובדים, יש מי שעובד מהבית. יש מי שעובד מהבית, מכל מיני סיבות וטעמים. אנחנו רוצים להבין מה קרה שם. שאלנו שאלות, האם נעשו איזה שהם שינויים לאחרונה ברשת. זאת אומרת, אתם מתנהלים מול האנשים, ממש חוקרים אחד אחד, מנסים להגיע למידע אולי שיעזור לכם. מנסים ללקט המון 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 מידע מכל דבר, כי שוב פעם, יש פה ערפל קרב. ואתה מבין שגם המערכת הגיבוי שהייתה אמורה להציל את המצב, להיות נון אישו, גם היא לא זמינה. ויש חולים, והמערכת חייבת להמשיך, בית החולים חייב להמשיך,
אז אתה נאחז בכל פיסת מידע שיש לך. משינויים שנעשו ברשת, דרך לחפש אולי ישנן חולשות שלא טופלו, חקירה של מחשבים, חקירה של שרתים, חקירה של של תשתיות השרתים שיש שם. כל דבר לוקח המון זמן, כל דבר לוקח, מצריך חקירה מעמיקה, וצריך לזכור עוד משהו. בין כל הדברים שבכל זאת זמינים, יש את ההודעות של התוקף. יש תקשורת כלשהי בעצם. יש את ההודעה של התוקף, ישיר בכל מיני מחשבים, בכל מיני שרתים, דרכים ליצור איתו קשר. גם את ההודעות האלה צריך לחקור, צריך להבין לאיזה קבוצה הוא משתייך, האם הכרנו אותו בעבר, האם מישהו אחר הכיר אותו בעבר, האם הוא שיתף פעולה, מה פתאום הוא תוקף בתי חולים, בדרך כלל תוקפים הם נורא הומניסטים, הם לא תוקפים בתי חולים. אז מה קרה פה? מה המניעים שלו? האם זה מתקפת טרור? או שמה זו מתקפה שמונעת מטעמים כלכליים? או מטעמים תעמולתיים? יש כל כך הרבה דברים, וצריך בסופו של דבר להביא לשולחן את כל המידע, על מנת להחליט כיצד לפעול. ובתוך כל המולה הזאת, ישנו מתח מובנה שבין להמשיך את החקירה, או להתחיל לעבוד על ההשתקמות. מצד אחד הבית חולים רוצה להשתקם, רוצה לעבור, ומצד שני אנחנו רוצים לחקור, כדי לא לאפשר לו חזרתיות לתוקף. אז יש דילמה כזאת בעצם אטומה כבר בהתחלה. שני המסלולים האלה. זו דילמה שהיא מובנית אגב בכל מתקפה, אבל היא מקבלת ביטוי הרבה יותר חזק, כאשר ההמשכיות העסקית, במיוחד במקום שהוא קריטי להתנהלות של האזרח, מאוד מאוד, היא מקבלת ביטוי מאוד מאוד גבוה, מאוד מאוד חזק, הדילמה הזאת. אז איפה אנחנו עומדים? אנחנו נמצאים בסוף היום הראשון, תחילת היום השני, יש כבר חלק מהרפל מתחיל להתפזר, יש כבר איזה שהן תובנות בעקבות החקירה שלכם? לקראת סוף היום הראשון אנחנו מתחילים להבין שהתקיפה היא מטעמים ככל נראה כלכליים. אנחנו מבינים שהתוקף השתמש בכלים שהם לא מיוחדים. אנחנו מבינים שהוא הצפין את היחידות הקצה באמצעות תוכנת הביטלוקר של Windows, שהיא תוכנה שנמצאת בכל Windows, הוא פשוט השמיש אותה. אנחנו מבינים שאת השרתים הוא השתמש בכלי אחר להצפנת ווליומים, כוננים בשרתים. אנחנו מבינים גם שהתוקף פעל מכל מיני נקודות ברשת, שהוא היה ברשת לא מעט זמן לפני שהוא לחץ על הכפתור האדום. הוא עשה עבודה מעמיקה לא מעט זמן לפני התקיפה. הוא הבין בדיוק מה הם הנכסים היותר חשובים לנו, מה הנכסים הפחות חשובים לנו. במיוחד כשמדובר בתקיפה מטעמים כלכליים, בית חולים זה מקום נהדר לתקיפה. כי בניגוד, נניח, כרטיסי אשראי שנגנבים ונמכרים ברשת, אז לכרטיס אשראי יש תוקף. פעם אחת לקחו לי כסף מהחשבון ועליתי על זה, אז אני מבטל אותו. לעומת זאת, רשומה רפואית היא רשומה שאם היא נגנבת, היא לעולם ולידית. אם הושפזתי, אז הושפזתי, זאת עובדה. אם היה לי כאבי בטן, היה לי כאבי בטן, זו עובדה. אתה מדבר פה על האפשרות של התוקפים לשאוב מידע ולהשתמש בו הלאה. נכון, לסחור בו. ולסחור בו. אגב, ככל שאנחנו מבינים, הם לא הספיקו לשאוב את המידע. חשבו שתקיפה רחבה תאפשר להם לקבל את מבוקשם, גם בלי למשוך את המידע. אנחנו שומעים על לא מעט תוקפים, שאם לא משלמים להם את דמי הכופר, בסוף מפרסמים את המידע. אבל אנחנו הבנו, לא לקחו את המידע, לא שתו אותו, לא הוציאו אותו מתוך הארגון, וטוב שכך. כן. ממש מזל. אז יש כבר לא מעט מידע, אתם כבר אחרי היום הראשון, אתם יודעים די הרבה דברים, לגבי איך התקיפה בוצעה,
התוקפים רכרחו הרבה זמן. איך זה ממשיך? קח אותי ליום השני, ליום השלישי. המאמץ החקירתי ממשיך למעשה עד סוף, עד יום שישי בבוקר, שבו אנחנו מנסים לדלות כמה שיותר מידע פורנזי, כמה שיותר פרטים אודות התקיפה, אודות התוקף, על האופציות שעומדות בפנינו, האם ניתן לשחזר, לא ניתן לשחזר, ופשוט הבנו שאנחנו עומדים מול אפס אפשרויות לבצע תהליך של שחזור המידע. וצריך להתחיל לחשוב על השתקמות, צריך לחשוב על הקמה של מערך המחשוב מחדש. בערכות מצב שנעשו, התקבלה החלטה שבשום פנים ואופן לא משלמים את הכופר. ברגע שאתה משלם את הכופר, אז זה לא מבטיח לך חסינות מפני התוקף. בוא נבין, מה היה מקבל בית החולים אם הוא היה משלם את הכופר בסיטואציה הזאת? אם הוא היה משלם את הכופר, אז הוא היה מקבל מפתחות, שבעצם באמצעותם פותחים את תחנות הקצה ואת השרתים, וחוזרים למצב רגיל. זה פתרון קל לכאורה, זה פתרון זול לכאורה. אני אומר לכאורה כי עצם זה שאתה נותן את הלגיטימציה לתוקף ואתה משלם לו, אתה למעשה מכריז על עצמך כמה שנקרא קורבן מבטיח. בלשון הפרייר, אני כתוקף יכול לתת לך את המפתח ולהבטיח לך שלעולם לא יגע בך, אבל אני לא מבטיח לך שאני לא אמכור את המידע הזה לצד אחר. אני לא מבטיח לך שבעוד כמה שבועות אני אחזור בכל זאת. אגב, הסטטיסטיקה מראה שארגונים שמשלמים, למעלה מ-70% מהם, בכל העולם, הם חווים קורבנות חוזרת. נתקפים שוב בעצם. נתקפים שוב. בין אם על ידי התוקף, או בין אם על ידי תוקפים אחרים שפשוט קנו את המידע. תוקף הוא לא בן אדם אמין. קבוצות תקיפה הם לא כאלה שאפשר לסמוך עליהם, ולכן לא... גם אתה לא יודע בדיוק מי ממש נמצא מהצד השני הרבה פעמים. אתה לא יודע. זה יכול להיות מישהו שנמצא שני רחובות ממך, או מישהו שנמצא בקצה השני של העולם. בהקשר של תקיפות סייבר זה... באמת באמת פתוח לכל אפשרות. מדובר בבית חולים ממשלתי, וככל שמדובר בישות ממשלתית, כופר לא על הפרק. אנחנו לא מנהלים מסע ומתן עם תוקפים, אנחנו צריכים לשמור על היבטים, סליחה על המילה הגבוהה, משילות, ואנחנו מתקדמים תוך כדי החלטה לעשות פעולות של השתקמות, של חזרה לשגרה, גם אם זה ייקח יותר זמן, גם אם זה פחות נעים, גם אם זה יצריך הרבה מאוד שעות של אנשים טובים, כופר לא בא בחשבון. בתקופת הקורונה חלה עלייה דרמטית במספרן של מתקפות הכופר על בתי החולים. הפורצים מזהים כמו כולנו, שמדובר בנקודה רגישה ובזמן רגיש. במחקר שנערך בסוף 2021 על ידי מכון פונמון בארצות הברית, ובו נאסף מידע מכ-600 גופי בריאות, עלה שיותר מ-40% מהם חוו מתקפות כופר בשנתיים שמאז תחילת הקורונה. כלומר, מתקפות כמו במקרה של הלל יפה, שהקפיאו את מערכות המחשב ודרשו כופר כדי לשוב ולפתוח אותן. הנתונים שעולים מן המחקר מגלים שכ-70% מן המוסדות שנזכרו מעידים כי השיבושים הובילו לעיכובים ממשיים בטיפול בחולים. 36% העידו שנגרמו יותר סיבוכים כתוצאה מהליכים רפואיים, ו-22% דיווחו אפילו על עלייה בשיעורי התמותה. כלומר, התקפות סייבר על בתי חולים הן חד משמעית סיכון לחיי אדם. מה כן הפעולות שמתבצעות בכמה ימים הבאים עד סוף השבוע? צריך להבין, מנהלים כמה וכמה מאמצים כשמנהלים אירוע סייבר. יש את המאמץ של הביזנס, שבמקרה הזה הוא מאמץ רפואי. יש מאמץ דוברותי. יש מאמץ תקשובי, שבעצם מטפל במערכות המידע.
כל המאמצים צריכים להשתלב ולהגיע בסוף לקבל החלטות שלשמחתי התקבלו על ידי מנכ״ל בית החולים ומנכ״ל משרד הבריאות שהיו מעורבים באופן אישי בהחלטות לגבי האירוע. קיבלנו החלטה שמשקמים את תשתיות המחשוב של בית החולים מאפס. לא משלמים כופר, בונים מאפס. ניתן הזמן עד בעצם כניסת השבת, או יום שישי בבוקר יותר נכון, לבצע תהליכי החקירה. אני יכול לציין שגם המשטרה מעורבת, המשטרה צריכה לשמור על מה שנקרא chain of custody, היא צריכה לקבל ראיות נקיות על זירה כמה שפחות מלוכלכת. יש פה חקירה משטרתית בעצם. במקביל מתנהלת גם חקירה משטרתית. אבל בסוף שמנו נקודה שבה עוצרים את החקירה, או לפחות מורידים במינון. אוקיי, אנחנו מבינים את התוקף, את הכלים שלו, מאיפה הוא נכנס, מה הוא עשה, כמה זמן הוא השתתף, במה הוא פעל יותר ומה הוא פעל פחות, צריך להשתקם. ולמעשה, מיום שישי, שעות הצהריים, לכיוון ראשון בבוקר, מתחילים להרים את תשתיות המחשוב הראשונות בבית החולים, כאלה שיוכלו לשמש בסיס להקמת כלל המערכות של בית החולים. אז בסוף השבוע הרימו את התשתיות האפליקטיביות, טיפלו במעבדות, אפשרו להחזיר את מדפסות המדבקות, תעודת הזהות של החולים. אבל מה זאת אומרת, בנו מאפס? אתה אומר שבעצם לא מתמודדים עם ההצפנה, כן? אין אינטראקציה עם מי שדורש את הכופר, ובונים מאפס מערכות מחדש. בונים מאפס. לוקחים ברזלים, לוקחים שרתים, תוכנות, ומתקינים. וזה, אתה נמצא שם כדי לראות איך זה נבנה, כדי שזה לא ישוב פגיע מאוד, או מה הצד של מערך הסייבר בבנייה הזאת? אז מערך הסייבר במהלך הבנייה, ישב עם אנשי המקצוע, אנשי מקצוע שמגיעים ממשרד הבריאות, המטה וחטיבת המרכזים הרפואיים של משרד הבריאות, יחד עם המון המון אנשי מקצוע שמגיעים מהתעשייה, חלק בחוזים, חלקם בקריאה, מה שנקרא, נקראו למילואים, בצו 8, ובסוף אנחנו קובעים את הקווים המנחים, להקים את המערכות, להקים את התשתיות, secured by design. זה אומר, להקשיח את השרתים, זה אומר, לתכנן את הרשת, ליצור את ההפרדות, לטפל בחיבור של בית החולים, בחזרה למערכות משרד הבריאות, בחזרה לעולם, באופן כזה שהוא מובטח, כרגע הם למטה, גדענו את הנגישות של התוקף, אנחנו לא נרצה שהוא יתחבר שוב ברגע שזה יעלה, ולכן עוברים כל תשתית, כל מערכת, מקשיחים, שמים אותה, מה שנקרא, בצורה מובטחת בקונסטלציה הרשתית, וזה תהליך שלוקח המון זמן. הוא רק מתחיל באותו יום שישי בעצם. הוא מתחיל ביום שישי, והוא נמשך במשך כמעט חודש וחצי. חודש וחצי שבו מערכת, וצריכים להבין, בית חולים זה מפעל שמצויות בתוכו עשרות, אולי מאות מערכות מידע שונות, הן מחוברות ביניהן, הן מנהלות קשר גומלים, הן תלויות אחת בשנייה, הן מתממשקות החוצה, הן מתממשקות לבתי חולים אחרים, למשרד הבריאות, זה מערכת כל כך מורכבת, ובאמת במאמץ, אני חייב לציין לטובת אנשי בית החולים, במאמץ שהוא אירוי ממש, עבדו מסביב לשעון חודש וחצי כדי להחזיר את הבית חולים למצב שהוא יוכל לתפקד באופן מלא. והם עשו את זה. מה לגבי כל המידע? יש העניין של גם מידע, לא רק הבנייה מאפס של המערכות. נכון. ופה זה בעצם החלק הקשה. אוקיי, אז הרמנו את המערכות, יש לנו באמת, סידרנו את כל הטבלאות. אבל מה עם המידע? ופה היה באמת צורך להתחיל וללקט מכל הבליין. מידע בבית חולים הוא מאוד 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 מבוזר. בכלל,
בבית חולים חכם, וכל בתי החולים בישראל הם מה שנקרא סמארט הוספיטל, מכילים המון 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 מערכות BI, Business Intelligence. יש המון מחקר שמשרד הבריאות עושה, והמון מקטעי מידע, דאטה סטס, עוברים לכל מיני מקומות מחוץ לבתי החולים. יש המון מערכות מרכזיות, שבית החולים הוא מה שנקרא מנוי בהן. הבנו שאפשר לקחת את כל הפריטים הללו ולהרכיב פאזל מאוד מורכב, מאוד מסובך. הערכה הראשונית הייתה שבמהלך הימים הראשונים שיערנו לעצמנו שאפשר לשחזר חלק גדול, וככל שהתקדם הזמן הבנו שבעצם זה לא חלק גדול אלא כמעט הכל. וזה באמת באמת הודות לאקוסיסטם של מערך הבריאות בישראל, שהוא באמת באמת הסתמך על מערכות מידע מבוזרות, שבסופו של יום עם קצת חשיבה מחוץ לקופסה, אספנו את הפריטים וחיברנו אותם לכדי תמונה אחת. ברור שהיא לא מיטבית, ברור שלא הכל חזר ב-100%, אבל אל מול שום דבר שהיה רק כמה שבועות לפני, והתוצאה שיש בסופו של התהליך, אני חושב שזה מאוד מאוד מרשים. בית החולים החכם שהזכיר אליאב הוא חזון שכבר מתחיל להתממש לגבי סביבת עבודה דיגיטלית שכולה מחוברת יחד. מערכת נמר שעליה דיברנו בהתחלה היא התפתחות מוקדמת של אותו רעיון עוד לפני שהשתמשו בכותרת חכם. בסופו של דבר, בדומה לבית החכם שכבר די נפוץ היום, בית שבו מכשירים שונים, טלוויזיה, מזגן, מכונת קפה, מקרר, כולם מדברים זה עם זה ומעבירים נתונים ביניהם, מה שנקרא IOT, Internet of Things, כך גם בית חולים חכם, רק בקנה מידה הרבה יותר גדול מאשר ביתנו הפרטי, ובנושאים קצת יותר קריטי מאשר הדלקה וכיבוי של דוד. אבל בדיוק כמו שקורה לבית החכם, כאשר הכל מרושת יחד, הכל גם הרבה יותר פגיע. כי למעשה מספיק לחדור רק לנקודה אחת, לטלוויזיה החכמה נאמר, כדי לשלוט ולפגוע בכל השאר. הגנת הסייבר על בתי החולים החכמים הופכת להיות משימה מורכבת במיוחד. אז איך בעצם האירוע הזה מסתיים? מתי אפשר להגיד נגמר ואתה יכול לחזור הביתה? זהו, סיימנו את הסיפור הזה. השבועיים הראשונים זה שבועיים שכל יום באופן אישי אתה נמצא שם. לפעמים זה כדי להשתתף בקבוצות תכנון, כדי לראות את ההתקדמות, כדי לדלות עוד פרט מהחקירה, כדי לקחת מהבית חולים עוד איזשהו רסיס מידע שאולי ייתן לנו עוד מידע על התוקף, אבל גם להחזיק את היד לאותם אנשים מצוינים שעובדים בבית החולים, שביום אחד חרב עליהם עולמם, להיות שם, לתת להם כתף, לתת להם את התחושה שבאמת אכפת ממה שעובר עליהם, אני חושב שהוא גם מאוד מאוד חשוב. זאת אומרת, זה לא, אין איזה רגע שבו תודה רבה להתראות, זה משהו שמלווה עוד הרבה זמן. הוא מלווה הרבה זמן, הוא מלווה, עד היום אנחנו בקשר עם, כן. עם אנשי המקצוע, עם הקולגות שלנו שם, כי זו טראומה שלא משתחררים ממנה מהר לצערנו. מי שהיה בחדר של אנשי מערכות המידע, בחדרים של אנשי מערכות המידע, מבין שמדובר באנשים מצוינים. מבין שמדובר באנשים שבאמת באמת באים כדי לתת את הנשמה ואת המקסימום, ובכל זאת, בעולם הסייבר, אף אחד לא יכול להבטיח לך הרמטיות מוחלטת. כל הפעולות שאתה עושה, הן באמת באמת כדי למנוע את התקיפה הפוטנציאלית, אבל לא באופן מוחלט, לא באופן אבסולוטי. ואני חושב שהתקיפה הזאת הבהירה לכולנו את העובדה הגומה הזאת. התקיפה הזאת הסתיימה, כן אפשר להגיד שבמובן מסוים בכי טוב, כן, הייתה התאוששות די מהירה, הבנה של מה שקרה שם, בזכות העבודה שלכם. מה לקחתם מהאירוע? מה הלקחים הכי משמעותיים שלמדת שם? אז יש כמה וכמה לקחים שצריך להבין. קודם כל, גיבויים, גיבויים, גיבויים. להגיד יש לי גיבוי או יש לי מערכת או מה שנקרא בקאפ איזה סטייטמנט, זה לא משהו שהוא נכון. בעולם הגיבויים,
צריך כל מנהל מערכות מידע להבין שהוא צריך להגן עליהם, להתקין אותם בהתאם ל-best practices או הנחיות יצרן בצורה כזאת שבאמת אפשר להשתמש בהם. הדבר השני, צריך לתרגל המון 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 את המעבר מרגע ידיעה שבו שום דבר לא עובד, לאיך אני בכל זאת עובד. גם בציר הביזנס, גם בציר התפעולי, וגם בציר המחשובי. איך אני עושה את הסוויץ' הזה? אני מבין שצריך לשמור על מאמצים של out of band channels, איך אני בכל זאת משתמש באותם ערוצים של המידע שביזרתי בלאורך הזמן, אפילו תיבות דור אלקטרוני שיוכלו לתת לי את האפשרות לתקשר, טלפון שלא תלוי במערכת המחשובית. הערוצים האלה מאוד מאוד חשובים וצריך לתרגל אותם. אבל מעל הכל, מעל הכל, מעל הכל, בסוף אירוע סייבר הוא לא בעיה של איש מערכות המידע או של מנהל הבטחת המידע. זה אירוע מנהיגותי של מנהל הארגון, של מנכ״ל בית החולים. הוא צריך להחזיק את האנשים שלו, הוא צריך לדאוג להם, אפילו להכיל אותם כדי שיתפקדו, הוא צריך לקבל החלטות, לשלם כופר או לא לשלם כופר, עושים חקירה, לא עושים חקירה, משתקמים או לא, זה משהו שבאמת באמת מצריך ראייה מאוד מאוד רחבה. ואם יש מנהל של ארגון כלשהו ששומע אותנו עכשיו, צריך להבין שהוא צריך להערך לזה. הוא צריך לייצר לעצמו את אותם סט של מקרים ותגובות מה הוא עושה כשמתרגש עליו אירוע כזה. ישנם גם כמובן לקחים טכנולוגיים. אנחנו צריכים לשמור על היגיינה רשתית. זה לא מבטיח לנו שלא נדבק, זה לא מבטיח שלא נתקף, אבל אם אנחנו שומרים על נאותות של מערכות המידע, מבחינת הגנה, עדכונים, טיפול ותחזוקה שוטפת, כנראה שלתוקף הבא יהיה קצת יותר קשה. לא מבטיח שהוא לא יצליח, אבל יהיה לו הרבה יותר קשה להגיע לארגון ולטפל בו. יתרה מכך, פוטנציאל הקורבנות הוא כל כך גדול. יש 8 מיליארד קורבנות פוטנציאליים, מיליארדי ארגונים. אז ארגון שמראה חוסן, כנראה שהתוקף יגיד, אוקיי, תודה, אני אעבור. והפרצה קורית לגנב, אתה אומר, איפה שקל יותר להיכנס. איפה שקל הוא ייכנס, והוא לא יבזבז את הזמן שלו על התאמץ אלים, כן. מדובר פה על מאמץ מעצמתי או מדינתי, שאין להם את הבעיה להשקיע את המשאבים לדבר הזה. דיברת על היבט מנהיגותי של מנהל הארגון, בית החולים, אבל יש גם היבט מנהיגותי שלך באירוע הזה, שנכנס פנימה, כמו שתיארת, את שדה הקרב, ערפל הקרב, הלם הקרב. איך אתה מרגיש ברמה אישית בימים האלה של האירוע? אני באופן אישי מלווה את מגזר הבריאות בשנתיים וחצי האחרונות. ובאמת באמת עשינו המון המון מהלכים כדי שמקרה כזה לא יקרה. אם זה פיתוח של מתודולוגיות, אם זה שותפות בדיונים וקבלת החלטות, בהעברת המון המון מידע, המון מודיעין, באמת עבודה שוטפת. ופתאום כשדבר כזה קורה, זה לא נעים גם אם זה לא נוגע בך באופן אישי. אתה לא מרגיש אשם, אבל אתה אחראי על הניהול שלו. אתה באיזשהו מקום בפנים, אתה מרגיש ש... אתה מחפש מה לא עשיתי בסדר. אבל כשאתה מגיע לשם, אתה חייב להראות את החוסן הנפשי הזה, להחזיק לאנשים שבאמת, באמת, באמת, ידיהם על המקלדות, ומטפלים בחולים, ואתה צריך לתת להם בצורה נקייה, הכוונה, המלצה, לעזור להם אפילו לאתר כל מיני דרכים שהם לאו דווקא סייבר, איך להשתקם, איך נראה שרת מובטח, איך מונים דאטה סנטר. אלה דברים שלכאורה לא בעיסוקי ביום יום, אבל כשאתה שם על השולחן את העניין הזה שבסוף מדובר בחיי אדם. אנשים לא מקבלים טיפול רפואי. אנשים, אולי רק בגלל שיפנו אותם, ושמענו על מקרים כאלה, לבתי חולים אחרים, עלולים לשלם בחייהם. אתה מבין שאתה חייב לתת את כל כולך למאמץ הזה, גם בצד החקירתי, גם בצד של ההשתקמות.
אז יש פה כמה צדדים מאוד שונים שבעצם אתה צריך להפגין, גם בצד הטכני, ניהולי, פיקודי אפילו. אז בוא תספר קצת איך הגעת לתפקיד הדי מיוחד הזה. מה המסלול שהוביל אותך לשם? אז לפני כמה שנים השתחררתי מהצבא, וכמהנדס חשמל, הייטק קורא לי. אחד הימים אני פוגש את מי שהיה המנהל הראשון שלי במערך הסייבר, הוא אמר לי, תקשיב, עבדנו פעם ביחד, בא לך לעשות משהו שיש בו גם טכנולוגיה, גם ציונות, גם אתגר. האינסטינקט הראשוני היה לא, אבל אחרי... יותר מדי טוב זה נשמע. שאל קפה ומאפה. פתאום הבנתי שזה, יש פה הזדמנות להיות חלק ממשהו שהוא באמת באמת גדול. מערך הסייבר או בזמנו, רשות להגנת הסייבר, זה משהו שבאמת היה על הנייר, ולהיות אחד מהחלוצים שמוצאים את זה מן הכוח אל הפועל, ממש ממש קסם לי. מעבר לזה, שתחום הסייבר, מעבר לזה שהוא תחום מאוד מאוד סקסי ומעניין וטכנולוגי, בסוף להגיע לכל כך הרבה ארגונים, להסתכל על הדברים בצורה כל כך רחבה, להכיר מגמות, עוד לפני שרוב האנשים במשק מכירים, זה מאוד קסם לי, ובאמת באמת אפשר לוותר על שכר מטורף, אבל זה משתלם לך גם בעניין, גם באתגר, ובסוף בסוף בתחושה של שליחות וחלק ממשהו שהוא באמת באמת גדול מכולנו. ואני חושב שזאת הייתה החלטה באמת באמת טובה. באמת באמת שאני שמח עליה, והתחלתי בתפקיד מסוים, התקדמתי לתפקיד אחר, אני פשוט מלא גאווה. אני יודע שהילל יפה הייתה חוויה מאוד עוצמתית, אבל היו עוד כמה חוויות פחות דרמטיות שעברת במסגרת מערך הסייבר. כן, אתה זוכר את האירוויזיון שהיה לנו כאן? איך אפשר שלא? אז קיבלתי משימה, בוא תטפל בבתי הסייבר של האירוויזיון. תשמע, זה משהו שלא כל אזרח מן השורה יוכל ליהנות ממנו, כל חברת סקיוריטי תוכל לקחת על עצמה, לקחת אירוע שצופים בו מאות מיליונים של אנשים ברחבי העולם, ולטפל בו בהקשרי הסייבר. אז כן, נשמתי אבק כוכבים, ובמשך תקופה של כמעט חצי שנה. אבל בסופו של יום, כמערך סייבר, שמנו כמה דברים שמעולם, מעולם, מעולם לא לקחו בחשבון בתחרות האירוויזיון. ממודעות של האומנים והמשלחות, ודרך בדיקות של, של הארנה, של ההיכל, תקשיב, זה היה במאי. רק לחשוב שמזגנים שמנוהלים עדי מחשב היו קווים להם במהלך האירוע, זה משהו שהוא... זה אסון, כן. זה אסון. כל המערכות, כל הפירוטכניקה שקורה בתוך ה... מופע, הכל מבוסס על מחשב, בסוף זה מחשב, מזיז לך את המצלמה. הוא קובע את התאורה, הוא קובע את המסכים, הוא מפעיל את השיר. פוטנציאל התקיפה הוא כל כך עצום. ובאמת באמת כשניגשנו, ראינו שיש כוונות, והיו מיליוני ניסיונות במהלך השבוע הזה של האירוויזיון, שמערך הסייבר בלם. ועד היום, פונים אלינו, כדי לקבל מה עשיתם, בתוך ספר אורוויזיון יש פרק סייבר שאנחנו כתבנו, ופשוט לקחו אותו, הזיז ויגלגלו אותו כנראה מכאן ועלה, וזה מאוד מאוד מרגש לראות את הדבר הזה. נהדר, אז יש פה באמת טווח מאוד רחב של, של אירועים, ממתקפה בבית חולים ועד האירוויזיון. תודה רבה אליו. תודה רבה, יהיה לי לעונג. ההתקפה על בית החולים הלל יפה וההתמודדות איתה, הן דוגמה חיה מאוד לשדה קרב מסוג חדש. אלו לא רק קבצים, סיסמאות והודעות כופר, אלא חיי אדם במובן המעשי ביותר. ומי שנמצא בקו הראשון, מקבל בסיטואציה כזו החלטות שנוגעות למאות אלפי ואפילו מיליוני אזרחים. בית החולים הלל יפה שרד את האירוע וחזר כמובן לפעול, אבל סביר להניח שזו לא המתקפה האחרונה על בית חולים או מוסד רפואי בישראל. יש לקוות רק שבמשחק החתול והעכבר הזה, ידו של מערך הסייבר תהיה על העליונה.
עד כאן מזוודות שחורות בשיתוף מערך הסייבר הלאומי. אני בועז לוי, תודה לצוות רשת עושים היסטוריה, לדור חנן שפיר, עורך התוכנית, לרן לוי, העורך הראשי, לדני תימור, המנהל העסקי, ולאביב שם טוב, סמנכ"ל התפעול. מוזמנים ומוזמנות להזין לפודקאסט בכל אפליקציות הפודקאסטים, באתר ובאפליקציה של רשת עושים היסטוריה, שם תוכלו להזין גם לשאר תוכניות הרשת. תודה ולהתראות בפרק הבא. הופק על ידי רשת עושים היסטוריה.